אז מה קורה חברים, כאן אמור גמסי, והיום הכנתי לאייל הפתעה קטנה. הכנתי לו הפתעה קטנה היום. הפתעה. חצבתי מלא עצים, וכמו שאתם רואים עשיתי לו כאן מלא זה. בוא נשים לו מנורות שלא יהיה לו. חצבתי מיליון עצים בשביל החרא הזה. בוא נשים לי מנורות שלא יהיה לו חסר אור. מה אחר? חזרת? חזרתי עכשיו בשירותים. חזרתי בשירותים עכשיו אחי. אני הולך רגע. אני בא, אני פשוט, אני בדיוק הייתי בביינים, אבל חכה רגע, חכה רגע, אל תבוא, אל תבוא עוד, אל תבוא עוד. רגע, שנייה רגע. למה לא לבוא? עכשיו אני צריך לעלות את כל הסולמות האלה במיינינג. אני צריך לעלות כאן את כל המנהרה עכשיו למעלה, הנה זהו, אני בסוף אחי, אני יכול לבוא לבוא. חסר לי מנהרות, לא לא, אוקיי, אוקיי, תבוא, תבוא. פתחתי את הדלת, תראה, תראה איזה בית בניתי לך בשבילך, בוא, כנס. וואו, מה צף. אתה רוצה שאני אכין לך אינו קרפטינג טייבל? או משהו כזה? כן, תכין רגע. הנה יש לך כאן, ימר אפמן, אתה לא רואה? או, אני נשבע לך. אם היה עכשיו פיגטי, היית מת. רגע, נמאס לי רגע, תעצור את הסרטון, אני... עכשיו אני מסוגר את השמירה, אני שם אותה על פיגטי, ואני רוצה לך חיים עם אותך. לא, לא. מה זה? מה זה? חסר לך, אתה שובר, אתה שובר, אני שובר לך את המוח. טוב, קודם כל בוא נתחיל בלעשות את זה. לא, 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 ימניאק, לא. לא. זה מניאק. זה דבר ראשון. דבר שני, רק רציתי לומר לך. עוד פעם אחת, אתה שם כל פעם. ומקשט את הקירות. מקשט? כן, לא רואה. איך אני אכין עוד קראפטינג עכשיו? כל מי שאים עכשיו, בטח כל הסרטון חושב שאם עכשיו אני עושה קראפטינג וקראפטינג זה מפגר. הנה, תראה. תראה, זה דוגמה לאיך שאור בנה את זה. זהו. עכשיו אור יכתוב את זה, כי לי אין גרזן. אני לא אכתוב את זה, אתה תכתוב את זה. קח גרזן, קח גרזן, בבקשה. תתחיל. יש לי מצית, אני לא צוחק איתך אחי. שרוף את כל הבית. באמא שלי אני מדליק את כל הקראפטים. טוב, תקשיבו, אם אתם רוצים מסקנה מהסרטון הזה, יש רק מסקנה אחת שאפשר. יש לו טראומה מקראפטים טייבל. פעם היה לי טראומה שאין קראפטינג טייבל בכל מקום. עכשיו יש לי טראומה שיש יותר מדי. או, נמאס לי מעכשיו, אני לא יוצא קראפטינג טייבל. גם בהתחלה של המשחק של אותי מטר, אני קראפטינג בחיים לא. טוב חברים, אם אתם עושים אנסאב לאור. אני מבין אתכם. אוקיי חברים, אז תודה רבה שצפיתם ונתראה בסרטונים הבאים. ויאללה, ביי.